החלטת בגץ אמש שהורה למשטרה לשחרר לקבורה את גופות המחבלים שביצעו את הפיגוע בהר הבית מעוררת כעס בקרב משפחות נרצחים וקורבנות פיגועים. מירב חג'אג', שלום, לילה טוב לך. שלום. אמא של סגן שיר חג'אג', זכרה לברכה, שיר נרצחה בפיגוע הדריסה בארמון הנציב. בחודש ינואר השנה, הכל עוד כל כך טרי, מירב, מה? מאוד טרי, כן. מאוד כואב ומאוד טרי. ואת שומעת אתמול על ההחלטה הזו של שופטי בגץ, שבעצם מורים להחזיר את גופות המחבלים, לאפשר את הקבורה שלהם, ומאוד כועסת. מאוד כועסת, מתהפכת לי הבטן בעצם. אני חושבת שאימא ששולחת את הבן שלה לרצוח, שאחרי זה, שאחרי הפיגוע עצמו היא מתגאה בזה, מחכים סוכריות, לא מגיע לה שיהיה לה קבר לשבת, לקבר של הבן שלה לשבת ולבכות שמה. אני חושבת שלא מגיע. מעבר לדבר הרתעתי שיהיה בזה, ברגע שהם ידעו שהם לא מקבלים את הגופות של הילדים שלהם בחזרה, אז אולי זה ימנע את יש אפשרויות למנוע את הפיגוע הבא, בוא נגיד ככה. וזה אחד מהצעדים שצריכים לעשות. זה פשוט לא לתת את הגופות של המחבלים. מה קרה עם הגופה של המחבל שביצע את הפיגוע שבו נרצחה ביטח יחד עם עוד שלושה מחבריה, נכון? כן. ארבעה קצינים. כן. אנחנו, בכל פגישה שיש לנו עם כל גורם מהמערכת, לא משנה זוטר או בכיר, אנחנו מעלים את זה שאנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים שהגופה שלו תחזור למשפחה. הם חילקו סוכריות אחרי שהבת שלי נהרגה. זה לא יעלה על הדעת שזה יעשה דבר כזה, ובכל, אני אומר לך, בכל הזדמנות אנחנו מעלים את זה, שאנחנו בשום פנים לא מוכנים שהגופה שלו תחזור. תחזירי אותנו אל אותו יום, בחודש ינואר השנה, אמרנו, הכל עוד כל כך טרי, ואני יושב מולך ואני צריך לומר, הדמעות בעיניים, מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. ילדה מקסימה, באמת, הייתי קוראת לה שיר עשירים. הייתה מאוד מיוחדת, עתודאית, מצטיינת, מצטיינת יתרה בלימודים שלה. שירתה במודיעין. שירתה במודיעין, ביחידה הטכנולוגית, עדיפות ראשונה שלהם היא הייתה. כיבוד הורים, דרך ארץ, הכל, הכל. באמת, היה לנו הרבה נחת ממנו. והנסיבות הנוראיות האלה, כשהטרור מאז למעשה לא פסק, ממשיך ללוות אותנו, איך את עוברת את האירועים האלה? קודם כל, יש לי מסננים בבית. אני לא צופה בחדשות, מן הסתם בשנה של הילדה, אז הם לא נותנים לי כל מידע ככה ומסונן עד שאני מגלה אותו. כן. אבל זה מאוד קשה. זה מאוד קשה, כל פיגוע מחזיר אותנו. ואנחנו בבית, אני אישית ובעלי ובנות, אנחנו מאמינים שאפשר למנוע את הפיגוע הבא. ואנחנו דורשים מהממשלה לנקוט צעדים. מספר צעדים הם כבר החליטו עליהם, אבל הם לא מתבצעים. כמו לדוגמה, הריסת בתים או איתום של הבתים. מחבל שלנו, ניצב יורם הלוי, הוא עמד על זה, ובאמת זה נעשה טיק-טק. מפקד מחוז ירושלים. מפקד מחוז ירושלים. אבל אני שומעת על המון משפחות, כמו עדס מזרחי, או זיו מזרחי, ב-433, שהבתים נשארים עדיין, ועוד אחרי כמעט שנתיים, הבתים לא נהרסים. בגלל כל מיני סיבות שהן לא הגיוניות. הבתים האלה צריכים להרס. צריך למנוע את הכניסה של הכסף למשפחות. עכשיו, הכסף הזה מיליארד שקלים, זה לא כסף שעובר מכיס לכיס, זה כסף שעובר דרך בנקים. כן, מיליארד ו-200 מיליון שקלים, זה הכסף שהרשות הפלסטינית מעבירה למשפחות. מעבירה דרך בנק הדואר, דרך הבנקים הישראלים. אז איפה אנחנו פה? הממשלה מצד אחד אומרת נעצור את זה, מצד שני לא עושה כלום. יש דרכים לעצור את הפיגוע הבא. צריך להחליט וצריך לעשות. הממשלה לא צריכה להתכופף בכל דבר, היא צריכה לשמור על הכבוד שלנו פה. מירב חג'אג', כל הזעקה הזה נשמע ואני מודה לך מאוד שבאת אלינו על הלילה הזה. תודה רבה. תודה לכם.